מתרימים מטעם הצופים מגדוד גולן לעמותת משאלת לב. אתם מעוניינים לתרום? רחלי, בואי מהר, את לא מבינה מי נמצא פה כרגע. רחלי, תראי, מהצופים מגדוד גולן. את זוכרת שאנחנו היינו בגדוד גולן? בטח שאני זוכרת, משה. היינו הגדוד הכי גדול והכי טוב. למה אתם מתרימים? לעמותת משאלת לב. גם אנחנו התרמנו לעמותת משאלת לב. תגידו, איך הגדוד שלכם? גדוד טוב? כן, המדריכים מצוינים, הרשגת אותך, והגדוד שלנו הכי גדול והכי טוב בשבט. ואתם נהנים מהפעולות? אוי, איך אנחנו נהנינו. בטח שאנחנו נהנים. הפעולות מצוינות ואנחנו שמחים מכל רגע. בבקשה, ילדים חמודים, תמשיכו ליהנות. אוי, איזה תקופה נפלאה זאת הייתה. כל כך נהניתי בכיתה ד' בגדוד גולן. אתה זוכר איזה מדריכים טובים היו לנו ואיך נהנינו בטיול פסח ובפעולות? בוודאי שאני זוכר. היינו הגדוד הכי טוב שהיה בשבט. אוי, ואתה זוכר את השיר שהיה לנו בפסטי שבט? איזה שיר מקסים. בוודאי שאני זוכר. קראו לו גולן זה הכי כיף בעולם.